היי, אז עכשיו מה שאנחנו ניגע בו ממש בקטנה זה איזשהו אה, אובייקט שנקרא טיימר, הוא חלק מהמודול הזה של ה וזה בעצם איזשהו אה, קיצור דרך נורא נוח ונורא נחמד, שאנחנו יכולים אה, בעצם להגדיר את התזמון Uh, בעצם איזשהו uh, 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 מרווח זמן מסוים שאנחנו מחכים ורק אז מפעילים את ה-thread שלנו. זה מאוד מאוד יעיל בכל מיני מצבים וזה נורא פשוט, אז בואו נראה את זה רגע. Uh, אני אעשה את זה עם uh, uh, פונקציה מאוד פשוטה, נקרא לה הלו, uh, uh, ממש לא משנה. אוקיי, okay, ובפנים מה היא תעשה? היא תעשה פרינט למילה. הלו, אוקיי? הלו פייתון, למה לא? עכשיו, אני רוצה שהדבר הזה יקרה אחרי זמן מסוים. אז במקום לעשות ת'רד uh, רגיל, ואז לייבא גם את ספריית הטיים, ולעשות איזה סליפ, ורק אז להפעיל את זה, אנחנו יכולים פשוט לייצר גם כן מהמודול הזה של ה-threading. אבל במקום Thread, אנחנו נביא מה שנקרא timer. אוקיי? Okay? גם זה אותו הדבר, זה Thread שפשוט משולב עם איזשהו timer, ופה מה שאנחנו נעשה זה קודם כל שולחים לו float, שזה המרווח זמן שאנחנו רוצים שזה ימתין, ואחר כך אנחנו נרשום את השם של הפונקציה שאנחנו רוצים שהוא יריץ. במקרה הזה, Hello. ברגע שעשינו את זה, אנחנו עושים t.start. ברגע שעשינו t.start, זה מחכה את הזמן שרשמנו פה, ורק אז אה, מפעיל את ה-thread הזה. אה, כדי להוכיח את זה, מה שאני אעשה, אני אעשה פה print לאיזשהו משהו, אוקיי? ואז אנחנו נראה שזה קודם ידפיס את זה, ורק אז יחכה, ורק אז ידפיס את ה... הדבר הזה, אוקיי, okay. יו, מחכה ו-hello פייתון. אוקיי, אז זה נורא נורא נוח, לפעמים אנחנו מחפשים איזושהי דרך uh, uh, ליירט צרדינג uh, uh, בתזמונים uh, שונים, אז ככה אפשר לעשות את זה, וזה uh, מה שנקרא טיימר. אז עכשיו, אחרי שראינו את הטיימר הזה, אני רוצה שנכיר משהו שנקרא איבנט, אוקיי? איבנט זה איזשהו, גם כן, זה כמו טיימר, uh, זה איזשהו סוג של כזה חלק מהספרייה, ש... מה, מהמודול הזה, טרדינג, יש פה גם uh, מה שנקרא איבנט, ובאמצעות איבנט אנחנו יכולים לייצר מצב ש... uh, של איזשהו סוג של... Uh, איך, איך נקרא לזה? אה, התראה כזאת ש... שצרד אה, אה, אחד יכול אה, לתת וכל שאר הצרדים יכולים לדעת מתי משהו קרה, אוקיי? איזשהו אירוע מסוים. אז הכנתי פה אה, קוד, אני אביא אותו, ואז אנחנו נראה אה, איך הדבר הזה עובד. אז אני אעתיק את זה לפה ונעבור על זה ביחד. אוקיי. אז קודם כל, לא לפחד, בסדר? יש לנו פה אה, פונקציה אחת שנקראת Worker, ופונקציה שנייה שנקראת Worker, תכף ניכנס אליהם. פה אנחנו מייצרים את מה שאמרתי, ה-event, זאת אומרת, אה, אה, מגדירים משתנה, ושומרים לתוכו את האובייקט שחוזר מ-threading.event. אה, זה מחזיר לנו פה איזשהו אה, event. ואז מה שאנחנו עושים זה ככה, מייצרים את ה-thread הראשון, מייצרים את ה-thread השני, אוקיי? עושים ל-thread אחד start, ל-thread שני start, ופה אנחנו עושים ev.wait, אוקיי? תכף נבין מה זה. ה-ev שלנו זה בעצם ה-event, ותשימו לב שפה, לתוך ה-worker, אוקיי? Okay, לפה וגם ל-Walker 2, אנחנו שולחים בארגומנטים את ה-EV הזה, את אותו ה-EV. ככה, פה בתוכם יש משהו שנקרא E, אוקיי? Okay? וה-E הזה מחכה לאיזשהו משהו שנפעיל עליו את המתודה set. אז בואו נסתכל קודם כל על מה קורה בפונקציה הראשונה. בפונקציה הראשונה יש לנו לולאת נצח כזאת, אוקיי? Okay, while true. פה, לתוך המשתנה x אנחנו נבקש uh, שהמשתמש יזין איזשהו קרקטר, uh, איזושהי אות ואז אנחנו נחכה ונבדוק כל פעם האם מה ששמור בתוך x, מה שהמשתמש הכניס זה ה-char f ורק אם זה f אז אנחנו נפעיל בעצם את המתודה הזאת של ה-set על e. ברגע שה-e-set הזה Uh, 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 יקרה. אז פה השורה הבאה זה break, אנחנו יוצאים מהלולאה הזאת, ומה שקורה פה נגמר ונסגר. אבל בואו נראה מה קורה עכשיו בפונקציה השנייה. Worker 2, יש פה גם לולאה. לולאה שמחכה, כן, ש-e is set. זאת אומרת, היא כל פעם בודקת האם e כבר קיבל את המתודה הזאת set. כל עוד הוא לא is set, אז היא עושה פאס, היא פשוט פה עובדת סתם לחינם, לא עושה כלום. וכשהיא כן מקבלת uh, set, אז הלולה הזאת מפסיקה, ויודפס השורה, worker 2 set, event is set. עכשיו, פה גם כן אנחנו מחכים. אנחנו רואים ev.wait, זה כמו join, אבל של event. אנחנו מחכים, פה המיין-thread שלנו לא יוכל לעבור את זה עד ש-e... לא יקבל את, ה... את המתודה של הסט, וברגע שהוא יקבל, אז הוא ידפיס לנו את השורה you enter the letter f. אז בעצם אנחנו שמים לב איך האיבנט הזה שנמצא גם פה וגם פה וגם פה יכול לעזור לנו אה, לתקשר ולהתריע שקרה משהו, שהיה איזשהו אירוע פה, אבל אה, אנחנו יכולים לראות את זה גם בפונקציה הזאת וגם במיין-ת'רד שלנו. אז אני אריץ את זה, ואנחנו נראה שכל עוד אני אכניס פה, נגיד, את ה-Aוד K, לא, S, שום דבר, אבל רק אם אני אכניס F, אז הוא יגיד, Worker 2 says, Event is set, ובסוף פה, you enter the letter F. עכשיו, אחר כך, בגלל זה הוא שואל אותי פה אם אני רוצה uh, לסגור את השל, בגלל השורה הזאת של ה-Quit. אוקיי? Okay. סתם הוספתי את זה פה בשביל הכיף שתכירו את זה. אם אנחנו רוצים לסגור את התוכנית uh, בצורה מפורשת, explicit, אנחנו יכולים להשתמש בפונקציה הזאת, אבל לא חייבים. אז אוקיי, okay, אז האיבנט הזה בעצם uh, אחלה של כלי, ונורא נורא נוח להשתמש בו. אנחנו פשוט יכולים כל פעם לבדוק אם הוא set או לעשות לו wait. ורק כאשר אנחנו נוסעים לו סט, אז כל השאר אה, יכולים לבדוק ולדעת שזה קרה, אוקיי? אז זה היה אה, על טיימרים ועל איבנטים בטרדים.